סדרה של עשרות פיצוצים אדירים העיר אותי משינה. הייתי בטוח שסוריה מגיבים או משהו, לא יודע, התקפות. ממש בום בום, לא יודע. אני לא מגזים, עשרות פיצוצים אחד אחרי השני, פאף פאף פאף, פה מחוץ לחלון, אני כזה התעוררתי, זה היה לפני חצי שעה, אני הסתכלתי אם זה מקליט, אני הסתכל מהחלון, אמרתי לא יודע, אולי אני אראה דברים, לא היה דברים בחוץ, היה אורות נדלקים של כל מיני חלונות, מלא אורות נדלקו. כאילו זה לא זה היה, אני באמת שמעתי, באמת היה פיצוצים. ממש, כאילו כל פיצוץ אחריו היה עוד פיצוצון שזה כאילו... כאילו עד כזה, כאילו אתה שומע פיצוץ ואחרי שנייה, חלקיק שנייה אתה שומע את ה... לא יודע מה, זה שומעים עוד אחד. אז הסתכלתי עכשיו בחדשות, ציפיתי לראות טרור במרכז הארץ, בלה בלה בלה. אבל אין כלום. יש טרור באפריקה, אז... זאת אומרת שלא יודע, זה היה... או שזה היה זיקוקים בדיוק מעליי או משהו, או שזה היה... לא יודע, ילדים עם נפצים? אין לי מושג. אז אם מישהו מכם שמע היום ב9:30 בערב פיצוצים ליד הבית, זה אומר שאנחנו שכנים. גם הרחתי, כשקמתי הרחתי פיצה עם פפרוני. אבל זה נראה לי מקומי יותר.